השם, אבל רחמן שבמרומים, אל תתבלבל בנו השם, אותך אנחנו אוהבים. אל תתייחס לפעמים שלא עשינו כרצונך, תזכור לנו רק את הדברים שהעלו פה את כבודך. כולם צמים פה בכיפור, כולם עוזרים לאנשים, כולם כבדים את ההורים, אותך כולנו אוהבים. בגיל שבוע עברנו ברית, סבלנו תופת לכבודך, רואים אני ישר תורמים, השם הכל זה בשבילך. נכון השם, למרות הכל אנחנו פה ושם נופלים, אך לא לכיס ורצוננו אותך אנחנו אוהבים. סומכים עליך אלוקים שלא תיתן לנו ליפול, תשלח ידך תתפוס אותנו, אל תיתן לנו לנבול. תיתן את הכוח לנצח, את היצר לשבר, כי אוהבים אותך השם, תיתן את הכוח להתגבר. אתה יודע מי אנחנו, עם קדוש עם ישראל, אז בוא מהר תציל אותנו ותשלח את הגואל. את זכות אבות הצדיקים תזכור לנו תמיד השם, זכה אותנו לתשובה, עשה נזול בשבילהם. עשה בזכות הצדיקים שהיו כל הדורות, עשה לנו ניסים השם, תשלח לנו פה בצרורות. תפתח ליבנו בתורה, תפתח לנו את המגירה של הברכות של המצוות, מלא חיינו בשמחה. אנחנו מאמינים למאמין, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים למאמין, ואין לנו על מי להישען, שבשמיים אתה בוחן כליות ולב, אתה יודע מי רשע, אתה יודע מי אוהב, כי אין נסתר מלפניך, אי אפשר ממך לגבור, אז קח אותי בשני ידיך, שפוך עליי השם טהור. כי אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישען, רק עליך אבא תתה וחוץ ממך עוד אבא אין. אז קח את הרוע, את השנאה, את התאוות, מהר תשמיד את כל החרטות השטויות, תעזור לנו לשמור את הברית, כי בלי עזרה מרוב כוחך פה לא נצליח לעולם להימלט, להתקרב, להידבק בקדושתך. אתה גדול גם כל יכול, אשמה קולנו, אב רחמן רחם עלינו אלוקים, תשמור עלינו כל הזמן. תצל את אלה שאותנו רק ממך הם מרחיקים, ברך את אלה שאותנו הם אליך מדביקים. אחמדינג'אד וגם נסראללה, הם אויבינו הגדולים, תשפוך אותם ואת כל אויבינו, את כל שונאינו פה תשמיד. שלא תשאיר אחד השם, כי הם שונאים את היהודים, ואנחנו בני בניך אותך השם כה אוהבים. על אמונה באלוקים פה פרס גדול צריכים לקבל, סומכים אנחנו רק עליך ואין על מי להישען. אנחנו מאמינים למאמין, ואין לנו על מי להישען, כמון השם. אנחנו מאמינים למאמין,